ברוכים הבאים ללוחמי הגטאות לעצרת שלנו. המפגש שלנו פה היום מסמל ציון דרך, כי קבוצת אנשים צעירים, חברי תנועות הנוער הציונית, העזו למרוד בצוררים. וכך, מתוך החושך הענק והגדול הזה, נדלק לפיד שמאיר ומספר את סיפור הרוח והגבורה של אותם מעטים מול רבים. שכמו שרק עכשיו בפסח אמרנו, שכל אחד מאיתנו חייב לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, כך לדעתי, כל אחד מאיתנו צריך לראות את עצמו כאילו הוא היה שם בתופת. אבל אני רוצה פה להזכיר דווקא היום שהדרך לא הסתיימה, וכל אחד ואחד מאיתנו צריך לזכור שאין לנו ארץ אחרת. בית לוחמי הגטאות מעניק הזדמנות ללמוד את הלקחים שאלו שלוחמו, אלו ששרדו ואלו שחיו בזמן הזוועות של השואה, וגם נותן הזדמנות לכבד אותם. אני גם רוצה רק לציין שבית לוחמי הגטאות הוא שותף למוזיאון השואה בוושינגטון די-סי, ואני מאוד רוצה להודות לכולכם על השיתוף הפעולה ושותפות הזאת. כבוד הוא לי לשוב לכאן כאדם שגדל עם זיכרון השואה בבית. אני מרגיש חיבור מיוחד למקום הזה, לעצרת הזאת ולמה שהם מסמלים. קשת ערכים נכונה, גבורה אדירה ואמונה בלתי מתפשרת בקדושת החיים. ערכים אלה באים לידי ביטוי בסיפורה של יהדות הונגריה כולה. הם משתקפים אלינו מסיפוריהם של הנספים שעונו, הורעבו ונרצחו, שהושלחו אל נהר הדנובה, שהעדים מדם יהודים חפים מפשע. אותם ערכים, אותו חלום, מוסיפים להנחות את מפקדי צה"ל ואת חייליו היום. כמפקדו של צבא ההגנה לישראל, כבן הדור השני לשואה וכבן הדור השני לתקומה, אני מתחייב, נמשיך ונבטיח את שרשרת הנצח של העם היהודי בארצו. לשם כך קמה מדינת ישראל, לשם כך קיים צבא ההגנה לישראל. כבר 1945 ובודפשט מופצצת והרוסים מתקרבים, ואבא גר במרתף בגטו, יותר קטן מהבמה הזאת, עם עוד 600 איש, והגרמנים שמרגישים את הצבא הרוסי מתקרב מתחילים להוציא את היהודים בשיירות מוות, וצועדת שיירה של 600 איש ברחובות בודפשט. וליד אבא שלי וסבתא שלי היה בית שימוש ציבורי קטן, צבוע בירוק. וסבתא דחפה את אבא לתוך בית השימוש, הוא היה, כמו שהוא אמר, ילד בן 13, והיא אמרה לו, תעשה פיפי. וסבתא סגרה את הדלת מאחוריהם, והם נשארו בתוך בית השימוש הקטן, הירוק, והשיירה עזבה בלעדיהם. ועשר דקות אחר כך, מ-600 האנשים בשיירה הזאת, 598 היו מתים מתחת לקרח של הדנובה, אבל אבא וסבתא עמדו ברחוב והם היו חופשיים. והמון שנים אחר כך, אבא ואני נסענו ביחד לבודפשט. ויום אחד הלכנו ופתאום הוא הסתכל על משהו ונעצר והתחיל נורא נורא לבכות. ולא הבנתי, והוא אמר, יאירי, יאירי, תראה, תסתכל, יאירי, ולא הצלחתי להבין על מה הוא מראה לי. וכל מה שיכולתי לראות בהמשך הרחוב, זה בית שימוש ציבורי קטן, צבוע בירוק. וכשאבא נרגע, הוא אמר לי, יאירי, פה לא רק שאני בעצם נולדתי מחדש ואתה נולדת, פה נולדה הציונות שלי. כי פה בבית השימוש הזה אני הבנתי שאני מוכרח שתמיד
יהיה לי מקום ללכת אליו. אני לא יכול לחיות בעולם שבו אין לי מקום ללכת אליו. וכדי שיהיה לי תמיד מקום ללכת אליו, אז צריכה תמיד להתקיים מדינת ישראל.